אנחנו בפסטיבל זיקוקים בברזיל. אלפי אנשים מופנתים לזיקוקים שמשוגרים מתוך בלונים באוויר. אחד אחרי השני הבלונים מתעופפים ומאירים את הרקיע. זאת תצוגה מפוארת של פירוטכניקה. אבל כשהצוות מתכונן לשלוח את הבלון הבא למעלה, קורה משהו שלא היה בתכנון. אחד מהניצוצות גורם לבלון הזיקוקים להידלק. בתוך שניות, אלפי זיקוקים מתפוצצים קרוב מדי לקרקע. הקהל המבועל בורח לכל עבר. כשנראה שהמשבר חלף, פיסות גומי לוהטות מהבלון השרוף נופלות על חביות הזיקוקים וגורמות לפיצוצים נוספים. הזיקוקים הבוערים מאיימים ליפול על הצופים. תראו איך הם ממש רצים בין טיפות האש שנופלות מהשמיים. תודה לאל, לא היו נפגעים באירוע הזה.